חיילוש חברים, אז התיבה שלנו, אנחנו הולכים לפתוח את 2, אנחנו הולכים לפתוח הכל. עכשיו הכל. ואנחנו לא יכולים, אנחנו רק משאירים כמו שכל האצבע לעשות. יאללה, עכשיו 2. יאללה, 2. מוש, בוא נראה מה יצא. אתם מסתכלים לפניי? אומייגאד! זה סנטה עם... זה שלג וזה אצבע. יאללה, בואו נשים אותו בשורה. טוב, יאללה, בואו ל3. 3 אני כבר ראיתי שהוא פה. נפתח. אני נראה לי רואה מה זה דרך המצלמה. זה ביצת הפתעה של קינדר. אומייגאד, זה מדהים. יאללה. איפה 4? הנה 4. אימא למוסלם. יאללה, בוא נפתח. אימא לאיזה יפה הכל. אימא להכל יפה. איך פותחים? יואו, הצלחתי. קיבלתי עוד אצבע. אוקיי, קיבלתי עוד אצבע 2. אוקיי, זה גם היה נראה כמו אצבע, כאילו, סתכלו. היה נראה כאילו פה התחבא. אוקיי, עכשיו אני צריכה את 5. איפה 5? בואו נסתכל איפה 5. הנה, מצאתי את 5. איתה מאחורה. נראה לי שזה גם אצבע, אתם יודעים? אני לא אומרת שזה גם אצבע, אני אומרת נראה לי. יואו, זה לא אצבע. זה כזה. רק בסגנון קריסמס, איזה מתוק. 5, יאללה, 6, הוא פה. ואם על איזה גדול זה, זה כל כאילו זה. אומייגאד, ביצת הפתעה לכבוד. אימא להם מושלם לדעתי. 7 היה בצד, אני זוכרת. הנה הוא פה, תסתכלו. מעניין מה יצא. עוד ביצה! אימא לזה מושלם זה. טוב, בואו נחלק 2.